או קו ההפרדה בין הרור לבין הזור. מה זה הרור, מה זה הזור? הרור זה כל המשטח שאתם רואים מפה ועד להרים. כן, אלה הרי ספר השומרון, זה בעצם מה שאנחנו רואים, אם נסתכל רגע אחורה ונעשה תצפית, אנחנו רואים פה את הסרטבה, הגבעה, ההר החרוצי, הסרטבה, לפניו אנחנו רואים עמק שנכנס לכיוון צפון מערב, זה העמק של הג'יפקליק, של נחל תרצה, של ואדי פריה, מלפניו אנחנו רואים את הרכס של חירבת מחרוק, שעולה לכיוון חרובה, ובעצם יוצרת את כל הרכס של פלס, את הרכס של אומזוקה. בעצם זה ספר שומרון, אנחנו רואים כאן את האזור שיורד ונופל אל הבקע, וממש בקו מאוד מפולס, אנחנו רואים את המעבר לרור. מה זה רור בערבית? רור זה עמק, בסדר? עכשיו, בעברית צריך לקרוא לזה כיכר הירדן. מה זה כיכר הירדן? כיכר אנחנו מכירים בנסיעה אתה נוסע, ופתאום יש כיכר אתה מקיף אותה. אבל בעצם, כיכר יש לה שני מושגים. גם משהו שהוא עגול שמקיפים אותו, אבל גם משהו שטוח מאוד. מאיפה זה בא? צמחייה. יש לנו צמח שנקרא חלמית. מה זה חלמית? חובזה. מה זה חובז? לחם, נכון? אז לחם, נכון? עכשיו, למה קוראים לה חלמית חלמית? מה בלחם? שאוכלים את זה בירושלים, במצור? לא. זה שמסתכלים על הפרי שלה, רואים שהפרי שלה עגול ומחולק לפרוסות, כמו לחם. עכשיו, מי שחושב איך נראה לחם, היום אנחנו נכנסים למכולת, אנחנו רואים לחם. לא. במשך כל ההיסטוריה, לחם היה עגול ושטוח, תזכרו, פיטה, לפה, אשתנור, כל לחם שאתה קונה באוזבקיסטן, לאורך כל דרך המשי, פתיר, ליבה, תמיד הלחם היה עגול, וגם קראו לו עוגת רצפים בתנ״ך, נכון? או זה משהו, עוגה זה מלשון לעוג, עוגה, עוגה, עוגה זה מלשון לחוג, זה משהו עגול. בקיצור, אז כיכר היא גם עגולה, אבל היא גם שטוחה. וכשמסתכלים כאן על גאון, על כיכר הירדן, בעצם היא מאוד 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 שטוחה, כמו כיכר לחם אמיתית. אוקיי, אנחנו מסתכלים לצד השני, ואנחנו רואים את הזור. מה זה זור? זור בערבית זה סבוך, זה גרוע. האזור הזה, זה בעצם בעברית צריך לקרוא לו גאון הירדן. אז יש לנו כיכר הירדן, ויש את גאון הירדן. גאון הירדן זה בעצם פשט ההצפה של הירדן. מי שמסתכל בתצעות של חורף, בצילומי אוויר של חורף, רואה שהירדן בחורף גואה ועולה ומציף את כל השטח הזה. בעבר, לפני שהיה סכר דגניה, כל חורף המים, השפיעה של הירדן הייתה בערך פי 10 מהשפיעה שלו בקיץ. שפיעה אדירה. ואז הוא היה מציף את כל העמק מצד אחד לצד שני. ב-91-92 הייתי במוצב בגשר אלנבי, הכל היה פשוט כמו אגם, מצד אחד לצד שני. הצמרות של העצים מציצות מהמים. אז, וזה קורה בחורף. אז גאון הירדן זה התקופה שבה הירדן גואה על גדותיו ומציף מצד אחד לצד שני. וזה בעצם יצר מצב שבו צמחייה יכולה לגדול ולשפוע וליצור מין ג'ונגל שאנחנו מכירים אותו בתנ״ך שאריות מסתובבים בו. כן, נכון? בקיצור, אז זה גאון הירדן, כיכר הירדן, הזור והרור. איך קוראים למדרון הזה שאנחנו רואים כאן מתחתנו? המדרון הזה נקרא הקטרות, בלשון הצבא, קטרה בלשון בערבית. למה? כי באזור שבו יורדים מהמישורים של כיכר הירדן לגאון הירדן, יש בליה. הבליה הזאת יכולה לעשות או מצוק, או להתחתר בוודיות שביניהן נוצרות גבעות בצורה מעוגלת, כי הסלע הזה הוא מאוד רך. זה סלע שקראנו לו, נקרא לו חבר הלשון, אולי נתקן את זה במשך הזמן, אבל הוא יוצר גבעות מעוגלות, גבעה מעוגלת, בערבית דבשת. דבשת זה קטרה. אז קטרה, האזור של הדבשות, האזור של הגבעות המעוגלות, זה המדרון שנופל בין כיכר הירדן לגאון הירדן. איך זה מתקשר לגדרה? כי שם גם כן יש קרקעות רכות,
נכון? ולכן הגבעות נראות מעוגלות כמו קטרה, כמו דבשת של גמל. מררה. נכון. מי זה מגיע מילה גדרה? זהו, אז קטרה זה גדרה. ככה אנחנו רואים את זה יפה, אנחנו רואים עכשיו את, את הרמה של, של הגלעד מולנו. מחכה לנו היבוק שעוד מעט ייכנס, אנחנו רואים כבר את הפתח, מי שמצליח לראות שמה, רואים באזור של הקטרות בצד השני הירדני, רואים איזה מפתח של נחל, זה היבוק, ואנחנו לא נבזבז הרבה זמן, אנחנו נעלה על האוטובוס, נרד כאן למטה ונתחיל ללכת כאן על הדרך למטה לכיוון דרום. יותר האזור החם יותר, האזור של הביסות, של העמקים, של האזורים החמים. מי שרוצה לקרוא דברים מעניינים על הרווארנה מוזמן לקרוא את בברסלבסקי, את התיאור שלו, את המפגש שלו עם אנשי הרווארנה, זה ממש מרתק. אז זה בנושא הרור ובכלל השמות. קטרות אולי צריך באמת לקרוא להם, עמית מוסיף שבעברית המושג הכי נכון זה פתרונות. הפתרונות של קצה הרור במעבר אל הזור. אל כיכר הירדן ורואה אותה כולה מושקע. ובאמת במשך השנים היה כאן מצב שבעצם עד לשנות, עד בעצם למאה ה-20 המים הרבים שזרמו בירדן היו בלתי מנוצלים לכאורה, כי אי אפשר היה לשאוב אותם ולעלות אותם למישורים של הרור. אז היו לנו הרבה מאוד מים למטה בזור, אבל ושטחים ניכרים, רחבים, מישוריים שאפשר היה לעשות בהם חקלאות ברור, אבל אי אפשר היה לשאוב את המים, ולכן החקלאות התרכזה או ליד מעיינות ברור, זאת אומרת באזור למשל כמו יריחו, כמו נחל תרצה, או למטה בזור, אבל זה היה, זאת הייתה חקלאות מאוד מינורית, בגלל שהשטחים שם היו מוצפים כל שנה, ולכן היה קשה מאוד להסתובב שם, והאזור גם היה מאוד סבוך. המילה זור, אזור גרוע, אזור סבוך, כבר מעיד על כך שאי אפשר לעשות שם הרבה חקלאות. החקלאות בעצם באזור של הזור התחילה משנת 81, כשהתחילו לפתוח חלקות, עשו כאן סקר גדול למצוא אזורים שמתאימים לחקלאות, ומצאו כאן משהו כמו 25,000 דונם שראויים לחקלאות, ולאט לאט הכשירו אותם, הביאו לשם השקיה והתחילו לייצר את החקלאות המובלעות של שאנחנו עכשיו יורדים אליהם, כמו המובלעת איילה. השטחים האלה בהתחלה גידלו בהם בכלל חיטה. היום כל השטחים האלה כולם שתולים בתמרים, שהם בעצם הזהב המתוק. אולי השנה לא כל כך הלך לחקלאים בגלל הקושי בשיווק של התמרים, אבל באמת בקעת הירדן הופכת להיות למעצמה של תמרים. מעניין, טריסטרם שהסתובב כאן ב-1863-4 מתאר תיאור מאוד מעניין, שמטיילים כאן באזור יריחו, באזור הבקעה, ולא רואים דקל אחד, לא רואים תמר אחד, והוא כותב שעיר התמרים, יריחו, שזה היה התואר שלה, אין בה תמר אחד לרפואה. אז היום בעצם יש כאן החזרת עטרה ליושנה, והבקעה הפכה להיות עוד פעם, הוא לא קרטון והוא לא חבר. בטעות, יש טעות שהשתרשה שהסלע הזה הוא חבר הלשון. ויש קצת בעיה עם הנושא של חבר, כי חבר זה סלע שהוא בעצם גם לכאורה גירי, והוא מינרל גירי שנקרא ארגונית, זאת אומרת האבנית ששוקעת לנו בקומקום היא ארגונית. אבל כשלוקחים סלע שהוא גם גירי והוא גם חרסיתי, אנחנו מכנים אותו חבר. כאן הסלע הזה, סלע של, של הלשון, הוא תצורת הלשון, הוא לא חבר הלשון. בתצורת הלשון יש שכבה של נגיד 2 מילימטר של ארגונית,
ושני מילימטר של חרסית. שני מילימטר של הרגונית, שני מילימטר של חרסית. לכאורה היינו צריכים לקרוא לו שני מילימטר קרטון, שני מילימטר חרסית. שני מילימטר קרטון, שני מילימטר חרסית. אם ניקח ונערבב את הכל ביחד, נקבל חבר. מצד שני היבוק מגיע ממזרח ונחל פרצה שממש יוצא כאן, הוא עוד לא נשפח, הוא נשפח יותר דרומה. כל הנחלים שנשפחים לירדן לא נשפחים אליו בניצב, הם מגיעים אל הרור, פונים דרומה, זורמים במקביל לירדן ואז נשפחים אליו. זאת אומרת נוצרים לנו רכסים של רור, רכסים של כיכר הירדן ארוכים בכיוון צפון דרום שהם כלואים בין נחל יבוק לירדן, בין נחל תרצה לירדן, בין נחל מלאכה לירדן. אנחנו נלך על שניים כאלה, אנחנו נראה את זה בוואדי מלאכה ובנחל תרצה, באחד נלך על הרכס ובאחד נלך בתוך הנחל כדי לראות גם את השעה, לא רק את הירדן. אז יש לנו כאן בעצם בקעה שמקבלת גם מים מהירדן, גם מים מהיבוק וגם מים מנחל תרצה, הרבה מאוד מים. ואפשר גם לקחת את המים האלה ולמשוך אותם באמות ולקבל בעצם מים שמגיעים מעל פני הנחל אל שטחים חקלאיים. מי עשה את זה? שימו לב, יש לנו כאן ממש מעבר לתקלים טל. רואים כאן טל באמצע הזור? אין הרבה טילים בתוך הזור. הנה, ממש פה יש טל, טל מלאכותי, טל ארכיאולוגי. תחשבו איפה יש עוד טל בתוך הזור, לא ברור. בזור, זה אחד היחידים, והתל הזה עונה לשם תל אדמיה, והתל הזה הוא נזוהה בתור תל שמופיע בתנ"ך, אדם העיר. איפה מוזכרת אדם העיר? אדם העיר נזכרת בפעם הראשונה, נכון, יחד עם עיר נוספת שנקראת סרטן, נזכרת בחצייה של בני ישראל. בני ישראל מגיעים ממזרח וחוצים את הירדן. התנ"ך באמת נותן לנו איזה שתי ורסיות. מצד אחד אנחנו מקבלים את ההרגעות, הם עושים את זה גם בצד המזרחי, גם בצד המערבי. אז אנחנו רואים כאן את הבריכות, הנה הצינורות האלה, אלה צינורות של פעם, אתם זוכרים? היו פעם צינורות כאלה של בטון, ואיתם עשו חקלאות. הנה המר כנראה הגיע מכאן. זה של המוצב למעלה? לא, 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 זה לא של המוצב, אתם רואים פה את האמה הזאת, ואם תסתכלו, רואים כאן קו. רואים קו של אמה שהלכה וכנראה הביאה מים מהערוץ שמגיע מכיוון ארגמן. דרך אגב, הדשא הנהדר הזה זה חדעד, נכון? לא, העל. העל. החל? כן, העל. הלבן שנותן את הצבע הבהיר. למטה אנחנו רואים שכבה שהיא הרבה יותר חומה. כלומר, אנחנו מקבלים קרקעות שנסחפו מהשומרון כנראה, והם אלה שנתנו את הצבע הזה. ויש כאן בעצם שתי שכבות שונות. השכבה העליונה על שם הלשון בים המלח, הליסן, תצורת הלשון, ומתחתיה אנחנו רואים כנראה תצורת אמורה. יש כאלה שיגידו תצורת סמרה, ויש כאן איזה ויכוח האם תצורת אמורה זה תצורת סמרה או לא. כנראה שזה שני אגמים שונים לחלוטין, אבל ההבדל ביניהם הוא צריך להיות קצת יותר, קצת יותר מדויק, ואולי אולי, עמוס יוכל להגיד על זה איזה מילה, על ההבדל בין סמרה לאמורה. העניין של טרמינולוגיה, האמת היא שפיקה, חלוץ הגיאולוגים, קרא סמרה ליחידות בגילים שונים שהוא מצא באזור יריחו. כן. ואחר כך באו החוקרים בני הדור הזה, והמתקיים ואחרים,
החליטו ששם בזה המשקע של תקופה בין קרחונית האחרונה. כן. לזה הם קוראים סמרה, ומתחת זה בעצם המורה. לפי הטרמינולוגיה החדשה הזאת, המורה זאת יחידה שמקרא עזק הגדיר אותה בשולי הר סדום, כיחידה שמתחת לליסן שם, אבל בלי לקרוא את השם סמרה. כלומר, בין החוקרים יש דיונים על השמות. איך לקרוא מה למה? היום רוב האנשים קוראים לה... המורה. סמרה. המורה יותר יקראו לה היחידה שסביב הר סדום. וכאן במרחב היותר של בקעת הירדן נקרא לזה סמרה. זהו. הוא צובר מים ולא נותן למים לצאת ממנו לים, כי הוא נמוך מהים. כן, בשביל להוציא מים מבקעת הירדן, אתה צריך לשאוב את המים האלה מהכנרת 200 מטר, מים המלח 436 מטר כבר, זאת אומרת, המים יושבים כאן. כיוון שתמיד ישבו כאן מים, היו כאן לפעמים הרבה מים ולפעמים מעט מים. כשהיו הרבה מים, קראנו לזה אגם או ימה, כשהיו מעט מים, קראנו לזה אגמון או ימון, אז... אנחנו לכל גוף מים כזה, אנחנו נותנים שם, אף על פי שבעצם יכול להיות שזה היה רצף אחד גדול של מאגר מים אחד שהיו לו צורות שונות. אז בתקופה מסוימת שהיו כאן הרבה מאוד מים, והמים הגיעו כמעט לגובה של מינוס 180, אנחנו קוראים לזה ימת הלשון. אבל בתקופה מוקדמת יותר, אנחנו קוראים לאגם כזה, שאולי הצורה שלו הייתה יותר קטנה, יותר גדולה מאגם הלשון, קוראים לו אגם סמרה. ולפני זה כנראה שהיה אגם המורה. ויכול להיות שהיו שם עוד הרבה אגמים שאין להם שם, ואנחנו לא יודעים להבחין ביניהם, אבל לפני כל האגמים האלה, חדרה לכאן לשון ים, דרך עמק ישראל, מים תיכון, דרך עמק ישראל, מילאה את הבקעה, אבל זה היה ים אמיתי. אלה היו מי ים, לא מים של גשם שירדו בחרמון וזרמו ומילאו את בקעת הירדן. הים הזה השאיר כאן מלחים, ואנחנו נדבר על המלחים האלה, מה הם עושים כאן. אבל בסדר, פעם חדרה לשון ים, השאיר המלאכים. אחריה היו כאן אגמים ואגמים ואגמים שהם לא מי ים. הם לא חדירה של מי ים, הם מים שירדו על כל המרחב של הבקעה ושל החרמון ושל הגליל ושל הגלעד, והמים האלה ניגרים לתוך הבקעה וממלאים אותה. ועדיין הלשון זה מאגם ולא מימת הלשון. מאגם שנקרא ימת הלשון. אגם, ימה, אותו דבר. אבל זה הגבוה? זה הגבוה, זה בעיר. אבל אמרת שהוא קרא הרבה לפני האגמים, הימת הלשון. לא. אגם הלשון הוא האגם האחרון לפני אגם ים המלח. בסדר? ים המלח הוא לא ים, הוא אגם. אגם הלשון וים הלשון בעצם. זה אותו דבר. כשאני משתמש במילה, הטרמינולוגיה היא בעתית. ים זה משהו שהוא לא יותר קטן מאוקיינוס. זאת אומרת, הים השחור, ים תיכון. אגם זה גוף מים באמצע יבשת. בסדר? אז הכנרת היא אגם. ים המלח הוא אגם, אבל קוראים לו ים. צריך לקרוא לו אגם המלח. אז אגם הלשון או ימת הלשון זה אותו דבר. וזה הכי מאוחר. זה התחיל בערך לפני 60 אלף שנה, הסתיים בערך לפני 12 אלף שנה, והשיא שלו היה בסביבות 23 אלף שנה. שיא בגובה, בהסתרעות. בסדר? אז זה הבעיר שלמעלה. איזה גודל הוא היה כאילו מהמדים שלו? הוא היה מהכנרת, נגיד המקום הצפוני ביותר שרואים סלע כזה, זה ממש ליד האון, והדרומי ביותר זה ליד חצבה. זאת אומרת, זה היה אגם שמילא את כל הבקעה, ותחשבו, כל מקום שיש נחל או עמק שיורד על בקעה, המים חדרו לתוכו עמוק מאוד. זאת אומרת, זה היה... אם היינו יכולים לחיות אז ולסוע בסירה, היינו נכנסים בפיורדים ביבוק, פיורד הג'יפליק, פיורד נחל הרוגות, פיורד נחל זרד, ואפשר היה להפליג בתוך הקניון הזה לעומק, למרחק של קילומטרים, פנימה עמוק עמוק בין מצוקים אדירים, זה ממש היה נוף מופלא, אבל שונה לגמרי מהיום. איך קראו לים הראשון? מעל השכבות הלבנות, יש עוד שכבה כהה. נכון, זה עדיין בתוך תצורת הלשון. החומר האפרפר הזה זה תצורת הלשון.
הים הראשון ראשון זה שחדר דרך עם ישראל. קוראים לזה לגונת סדום. אוקיי. בסדר, זה היה לגונה של ים. עכשיו, הים הזה שהוא נסוג, הוא לא, זאת אומרת, המים שנשארו פה זה לא שיות של הים? לא, לא. זה מים מתוקים. תזכיר לי את זה אחר כך, אני אגיד את זה מה. בהסכמי השלום ב-94, הוחלט שאף על פי שהערוץ של הירדן זז מאות מטרים בין השנים, הוחלט שהגבול הזה יהיה גבול דינמי. זאת אומרת, מי שקובע את הגבול זה לא בני האדם, זה הטבע. הירדן זורם, ואם שנה, עוד שנתיים הנפתול הזה ייסגר והגבול יהיה 2 קילומטר לצד השני, אוקיי, אז זה יהיה הגבול. זאת ההחלטה בהסכם השלום. בדיוק, זה קרה. גשר אדם, שאנחנו הולכים לראות אותו, בנה אותו בייברס ב-1266. הוא בנה גשר, ולאחר כמה שנים הגשר הזה נשאר יתום, כי הנחל עבר מזרחה, ונשאר גשר בלי נחל. עכשיו, מה שיפה כאן לראות, שהנפתול הזה, אתם רואים, הוא בא אלינו. הוא בעצם מתנגש במצוק הזה. אם הנחל הזה ירטיב וירטיב וירטיב פה את החלק הזה, וכל הגוש הזה יקרוס, בגלל שהנחל בא ומתנגש במצוק הזה, תהיה כאן קריסה אדירה. תזכרו את הסיפור של הקריסה הזאת, נשתמש בה עוד מעט בהסברים שנהיה ליד גשר דמיה. זה המיאנדר? זה המיאנדר? זה מיאנדר, זה אחד המיאנדרים של הפעילים של נחל הירדן. שאלו אותי, מה אלה כל, זה כל המים? חבר'ה, לפני מאה שנה, היו כאן פי 10 או 12 יותר מים. זאת אומרת, הנחל היה ברוחב של 25-30 מטר. היום יש בו הרבה פחות מים, כי למה? לא, כי אנחנו, בני האדם, החלטנו שאנחנו רוצים להשקות עם המים האלה את הדשא בבלומפילד. אנחנו החלטנו ש... זה לא שבאמת זה ככה. אנחנו לקחנו את המים ואנחנו משתמשים בזה בשביל לגדל מנגו, כי אנחנו אוהבים מנגו. מדוע המים החורים? המים החורים, שמור את זה להסבר של הקריסה, בסדר? שהמצוק הזה, הקצה שלו למעלה מאוד מאוד חד, מאוד מאוד טרי. שבר מאוד טרי, ואתם רואים שכל המדרון חסר צמחייה, והגוון שלו הרבה יותר בהיר, תסתכלו למשל ביחס לזה. רואים המדרון שם, יש לו גוון שונה, יש עליו צמחייה, לעומת זה כאן הגוון הוא מאוד מאוד בהיר. ובכלל אנחנו עומדים כאן על תלולית ענקית שהתמוטטה. אני רוצה להקריא לכם קטע שכתבו ב-1546. ב-1546 יש שלוש תעודות שמתארות סיפור כזה, אחת, שתיים בעברית ואחת בלטינית. כתוב ככה, כותב את זה יהודי: והגויים אמרו שהירדן יבש ועברו אותו יבשה, ואורכו של אותו יובש 3 ימים, וראוי להאמין למה שאמרו שהירדן יחרה ויבש את אותו הזמן, לפני שנפלו 2 ערים גדולים לתוך הירדן, ואחרים אומרים שנבקעה ארץ ופצתה פיה ובלעה את מי הירדן. מה זאת אומרת? קריסה כזאת אדירה, תקראו איזה מסה של חומר, שנופלת על הירדן, היא סוחרת את הירדן, וגורמת לכך שהמים יעמדו כאן ביגם, ובמשך 3 ימים זה קרה. 3 ימים המים לא זרמו, ומכאן המים שנמצאים פה זרמו, והיה כאן קטע יבש במשך 3 ימים. מזכיר לכם משהו? חציית הירדן. חציית הירדן, שאנחנו נדבר עליה בהמשך, אבל הנה... אבל אז זה היה נס, לא תופעה. נכון, אבל הנה אנחנו עומדים כאן בדיוק על תופעה כזאת של קריסה אדירה, של קטע אדיר של חבר הלשון, של תצורת הלשון. מעברות. אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר. עוקבים אחרי הנחל הזה, הוא הולך ככה, ונכנס מאחורי הרכב של תצורת הלשון, שיכול להיות שהיבוק מוזרם אל הסכר
ולכן... סכר המלך תלל. לא, סכר המלך תלל יותר גבוה ביבוק. יותר בערים. עכשיו, בבקעה יש כאן בעצם אזור שבו אנחנו מקבלים מצד אחד את הירדן מצפון, מצד שני היבוק מגיע ממזרח, ונחל פרצה שממש יוצא כאן, הוא עוד לא נשפח, הוא נשפח יותר דרומה. כל הנחלים שנשפחים לירדן לא נשפחים אליו בניצב. הם מגיעים אל הרור, פונים דרומה, זורמים במקביל לירדן, ואז נשפחים אליו. זאת אומרת, נוצרים לנו רכסים של רור, רכסים של כיכר הירדן, ארוכים בכיוון צפון דרום, שהם כלואים בין נחל יבוק לירדן, בין נחל תרצה לירדן, בין נחל מלאכה לירדן. אנחנו נלך על שניים כאלה. אנחנו נראה את זה בוואדי מלאכה ובנחל תרצה. באחד נלך על הרכס ובאחד נלך בתוך הנחל. כדי לראות גם את השעה, לא רק את הירדן. אז יש לנו כאן בעצם בקעה שמקבלת גם מים מהירדן, גם מים מהיבוק וגם מים מנחל תרצה. הרבה מאוד מים, ואפשר גם לקחת את המים האלה ולמשוך אותם באמות ולקבל בעצם מים שמגיעים מעל פני הנחל אל שטחים חקלאיים. מי עשה את זה? שימו לב, יש לנו כאן ממש מעבר לתקלים תל. רואים כאן תל באמצע הזור? אין הרבה טילים בתוך הזור. הנה, ממש פה יש תל, תל מלאכותי, תל ארכיאולוגי. תחשבו איפה יש עוד תל בתוך הזור. לא ברור, בזור. זה אחד היחידים. והתל הזה עונה לשם תל אדמיה. והתל הזה הוא נזוהה בתור תל שמופיע בתנ"ך. אדם העיר. איפה מוזכרת אדם העיר? אדם העיר נזכרת בפעם הראשונה, נכון, יחד עם עיר נוספת שנקראת סרטן, נזכרת בחצייה של בני ישראל. בני ישראל מגיעים ממזרח וחוצים את הירדן. התנ"ך באמת נותן לנו איזה שתי ורסיות. מצד אחד אנחנו מקבלים את הארגנות. היא אותה אדם. זאת אומרת שבני אפרים באים לעזור לגדעון. גדעון מניס, גורם למניידים לעזוב את השומרון ולחזור חזרה לעבר הירדן. באים בני אפרים וחוסמים להם את המעברה. החסימה הזאת של המעברה, כלומר לחתר את המדיינים ולפגוע בהם, אולי קראה בדיוק כאן, כי אדמה אולי היא אדם. בקיצור, הרבה מאוד סיפורים מעניינים קרו כאן, אבל אין לנו זמן, יש לנו ערב ארוך, נוכל לספר עוד המון סיפורים, אנחנו זזים, כן. למה יעקב חסר? הלכתי להגנת הירדן. מישהו כאן תקף את הירדן, אני לא אגיד את שמו, קוראים לו שרבי. הוא אמר, אתה יודע, אבל הירדן, עם כל הכבוד, זה נחל קטן. הוולגה הרבה יותר רציני ממנו. וזה בדיוק שם אותנו במקום שאנחנו קובעים לעצמנו איך חושבים ומה חושבים. הירדן, אם רוצים, אפשר לתת לו כמה שיאים שאין לאף אחד אחר. הוא הנחל הכי עמוק בעולם, הוא נמצא במינוס 436 מטר, אין כמוהו. מידת הקדושה שלו היא לא תאומן, הוולגה יחד עם הדניפר, עם הדנובה, ומאחורה נוסעים על גבם את הקולורדו, לא יעזור, הוא נשאר יותר קדוש. הנסיך אדוארד נטבל במים מהירדן ולא במים מהקונגו. אין מה לעשות, הביאו בבקבוק מים מהירדן עם חתימה של הכומר. דבר נוסף, הנפתוליות, וזה אמרתי שאני אדבר בערב, הנפתוליות של הירדן היא אחת הגדולות בעולם. מה זאת אומרת? כשאני לוקח את האורך של הקו אוויר שהירדן עושה מפה לפה, ואני מחלק בו את המרחק של הדרך שהוא עושה, רוב הנחלים המפותלים ביותר בעולם מגיעים לאחד לאחד וחצי. בפאי. לא, אני מדבר על יחס של מרחק, מטר למטר. נקודת מוצא, נקודת סיום, מושבים את המרחק, פאי. רוצה לצלם. עכשיו, רגע, שנייה, תנו לי רגע להמשיך. כן, הירדן הוא אחד לשתיים. זאת אומרת, הוא מפותל במשהו כמו... מכפיל את עצמו. 25% יותר מאשר נחלים אחרים בעולם. אני לא יודע אם צדקתי ב-25%, לא מתמטיקה הכי גדול בעולם, אבא שלי מורה למתמטיקה, אני גיאולוגיה, לא משנה. בקיצור, אבל הוא מפותל מאוד. היום הוא הולך ומאבד את הנפתולים שלו, נדבר על זה בערב, אבל הוא אחד המפותלים. אבל עכשיו בואו נעזוב את זה, הגענו עליו, ואנחנו עכשיו בגשר דמיה.
נדבר עליו קצת, בערב נדבר יותר. גשר דמיה. קודם כל יש כאן, כמה נשארים רואים כאן? שניים, נכון? אחד, ביילי, מתכת, ומתכת בעץ, ואחד מבטון עם מעקה ברזל. מה פספסתם עוד אחד? תסתכלו, החשוב ביניהם. שימו לב כאן, אתם רואים בטונדות? יש שם שלוש בטונדות. הימנית מביניהם נטויה ככה, לתוך המים. תסתכלו בצד השני, אתם רואים שמה מבצבץ מתוך הצמחייה, מבצבץ שם עוד עמוד של גשר. תסתכלו שמה, רואים סוללה של אפר שהולכת לבית. הבית הזה, זה הייתה משטרת הגשר. משטרת הגשר המנדטורי. אז רגע, בואו נעשה כאן סדר, בסדר? אני בהתחלה.